סדרה חדשה לסדרה קוראים הפופולרית הסודית. בואו נתחיל. טוב, אני אלך לתרגן, אין לי כוח לבריכה. טוב, גם אני. טוב, אז הנה, סיימתי. כן, גם אני. מה עובר? זה מתקשרים אליי, הלו? יו, זאת את המפורסמת! אימא'לה. מה? אתם בטוחים שזאת אני? כן, זאת את, יו, אימא'לה, אני מתה עלייך. אולי זו אחותי, היא באמת מעלה לטיקטוק, לי אין טיקטוק. אימא'לה, זו את לינוי. לא, אני עמית. טוב, ביי. ביי. לינוי, את יודעת שאומרים שאת מפורסמת? באמת? אני מפורסמת? ייי! כן, מה שתגידי. אז בסדר? ברור. טוב, איזה כיף, אני מפורסמת, יהיה לי אוכל בחינם. רוצה לבוא לאכול. במקרה יהיה לנו אוכל בחינם נראה לי. בסדר, אבל עוד מעט, טוב? יש לנו גם בבית מלא אוכל. פשוט עייפה, ביי. טוב, לילה טוב. אני אגיד ממש מותר. טוב, אני אלך לספר לאמא. אמא ואבא, אני מפורסמת. את מפורסמת? כן. כיף לך, מפורסמת. אמא, אני לוקחת את התיק. טוב, אני אסרק את השיער. דורדורנט אני אשים. שיניים צחצחתי, אני צחצח, הנה. ולדעת מה עוד. טוב, רגע, לפני שאני אצא, אני אעשה קצת כושר. וואי, הנה, זה יותר קל. זהו, סיימתי. יאללה, אני אצא. אמא, אני יוצאת, אני אקח כמה כסף, כאילו, כי אני הולכת לקנות אוכל. אני הולכת. אני גם ביתך. טוב, שאני פופולרית כאן. בסדר. אמא, אתה מפורסמת. נכון. יצא להיות חברה שלי, אני הכי יפה כאן. דיברתם עליי? דיברנו על לינוי. דיברתם עליי? כי זאת יצא להיות חברה שלי. לא. יולי. את המפורסמת. נכון, אימא'לה. טוב, בואי לפני ש... בואו, יהיה לכם מקום, הנה. לא צריך לשלם, באמת. כן, ברור. את מי הם אוהבים? היי. שלום. אתם מסתכלים עליי. אתם אמורים להיות מריצים שלי, לא? אני לינוי. את? לא, אנחנו אוהבים אותה. אותי? כן, ברור, אתה מושלמת, ואנחנו מריצים שלך. אבל אין לטיקטוק. ואני לינוי. ואני עמית. אז תמיד, אם אני עמית. כולם קוראים לה עמית ולא לינוי. כולם קוראים לה עמית ולא לינוי. טוב, קחו ארוחה, חינם, תראי. אימא'לה. בואי נחזור הביתה. כן. כי אני מבינה למה הם אוהבים אותך ולא אותי. זה לא יכול להיות הגיוני. קחי, אני פושע וקחי את כל הכסף שלי, עמית. לא. חיליק 2.